פרשת קורח מעמידה בפנינו את אחד המבחנים היותר גדולים שעומדת לפתחה של כל חברה, כאשר סבורים אנשים שהמנהיגות הולכת בדרך לא נכונה. אין כמעט מצב, אין כמעט מקרה, אין כמעט דור שבו אין מנהיגות נבחרת או ממונה, אם זה על ידי הקדוש ברוך הוא, אם זה על ידי הציבור, שלא קמים מערערים על אותה מנהיגות, בטענה שהמנהיגות רפה מדי, קשה מדי, דתית מדי, ליברלית מדי. פרשת השבוע עוסקת בשאלה כיצד מנהלים מאבק, כיצד מנהלים דיאלוג, כיצד קבוצה יכולה להתקומם כנגד חבריה, ואולי מה המחיר שאנשים מוכנים לשלם כדי לנצח את ההנהגה, או אפילו לאפשר להנהגה ללכת בדרך שלה ולא להיאבק בה. אחד המבחנים המדהימים של פרשת קורח הוא הסיפור של 250 האנשים שנדרשים לעמוד ליד המשכן, כל אחד עם איש מחתתו בידו, וכל אחד יודע שאחד מהשניים היה הקדוש, אותו יקריב השם אליו, אחד ייבחר והשאר יישרפו באש. לפחות אחד, קורח, יודע את האמת, יודע שאולי הוא ייבחר, אבל 250 איש מקבוצתו לא ייבחרו. ואין הדבר מרתיע אותו כלל, ואין הדבר מעלה ומוריד כלל. הוא מוכן לשלם כל מחיר שבעולם, ובלבד שהוא יזכה בשררה. האם לא די בדבר הזה בלבד כדי ללמד אותנו על גודל עוצמתה של מחלוקת? מה ראה כוח שפיקח היה לשטות זו? כאשר האדם מונע ממניעים אישיים, כאשר האדם מונע משיקולים של קנאה או של תאווה או של כעס, איזה מחיר הוא לא מוכן לשלם? איזה שטות הוא לא מוכן לשגות בה? ובלבד שהוא יצליח במעשה אותו הוא מבקש לעשות. גם אנחנו, כאשר אנחנו מתווכחים, ויש לנו הרבה פעמים ויכוח, אם זה בתוך עצמנו, אם זה עם קבוצות אחרות, מה המחיר שאנחנו מוכנים לשלם בשביל הוויכוח? כמה אנחנו מוכנים שיהיה חילול השם כדי שעמדתנו בוויכוח תהיה צודקת יותר? כמה אנחנו מוכנים להתכופף, לוותר על האגו שלנו כדי שיהיה יותר קידוש השם בעולם, למרות שאנחנו לא מסכימים על הדרך שבה נעשה? האם תמיד אנחנו בוחנים את השאלה האם לצאת במחלוקת או לא, האם לפרוץ בוויכוח או לא, לפי המדד של האם ירבה כבוד שמיים כתוצאה מזה או לא? גם ברמה הישיבתית, גם ברמה הציבורית, בצוהר ובמקומות אחרים, אני תמיד חש שזו אחת השאלות הכי משמעותיות. כשיצאנו במאבק השמיטה עם הרבנות הראשית, חשתי, כי אנחנו בעצם מצילים כבודה של תורה. אבל האם תמיד זה כך? האם תמיד יציאה החוצה בוויכוח, בהתרסה, בביקורת, מרבה כבוד שמיים, או שמה מוטב לתת לגל לעבור? ולא יהיה כקורח וכעדתו. מתי נדע למדוד האם ויכוח שאנחנו מתווכחים בו הוא ויכוח לשם שמיים, או ויכוח של קנאה, ויכוח של צרות עין? זה המבחן הגדול של כל מי שקורא את פרשת קורח. שבת שלום.